press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next 1,000 fool. Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next 1,000 fool. Anytime you ready, put a whistle start war. See who the fist spread it out, but from the style is the bomb, the dang, diggy diggy. A rude boy don't play with the bomb, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the dang, diggy diggy. A rude boy don't play with the bomb, the dang, diggy diggy. Gonna whistle, sit down and I watch your man a live. Watch your man a war now, who a roll big. Sit down and a plan for come put. תקשיב, אבא שלי כל החיים שלו חי בארצות הברית ואני חייתי בישראל, אז ולא דיברתי איתו הרבה ולא ראיתי אותו. ביום אחד דוד שלי התקשר אליי ואמר לי, הוא אמר לי שהוא בא לבלק בארצות הברית והוא אוכל את הקילו 200. זה היה שם לפני שזה היה פה והוא מת, הקיבה שלו לא החזיקה את זה, זה היה כבד. אז אני מרגיש שעכשיו שאני אוכל את זה, אז זה יחבר ביני לבין אבא שלי משהו שלא היה. משהו שכאילו, גם אני עשיתי את זה אבא. אני חלק ממך, אני רואה אותך אבא. אני אתה. שלום, קוראים לי פופיק. לפני כל ארוחה אני אוהב להתאמן קצת, לחמם את האיברים, לעשות שהחומצה תזוז מפה ולשם, תחמצץ פה ושם וזה. אז קודם מה שעושים זה ככה. כן, אתם מרגישים את החום? כן. עכשיו מה שחשוב לעשות זה הסיבובים. סיבובים. זה גורם לחומצות ממש להסתובב במערבולת. זה מנקה את כל האוכל שיש, ואז אתם יכולים לאכול את כל הקילו 200 ישר. אז סיבובים. כן. והפטמה שלי, אני אוהב שמישהו מחמם לי את הפטמה לפני, כי אז אני יכול להתחבר עם הצד הנשי שלי. אני מרגיש שאני מוציא חלב. זה סרט יהודי אתה עושה? כן. איזה כיף. טוב, אז אני אספר לכם מה עבר עלינו עליי. אנחנו הלכנו לבאר שבע ממיתר והיינו בבלק, ואז כאילו מלא אנשים הזמינו את ההמבורגר של הקילו 200. כמה אנשים? היה 6 המבורגרים ו7 אנשים אכלו. נכון, אני אכלתי ביחד עם יובל וכל השאר אכלו כאילו יחידים. יואב, שזה אתה, מי שמצלם אותי, היחיד שסיים את זה ביחד עם הלחמניה. כן, נכון, תכלס. ואלון הצליח לסיים את זה גם, אבל בלי הלחמניה. וכן כמעט סיים, ניר בכלל היה קרוב לסיום, אבל מסמר הערב היה שי. זה ממש קרוב לסיום, ממש קרוב, כאילו באמת, נשאר לו כאילו ביס אחד. שי, אתה יכול לעשות את זה. תאמין בעצמך, אתה תותח, אתה אלוף, אתה מגניב, אתה מדליק. ואז שים לב, ואז פתאום, כאילו בביס האחרון הוא נתן רק חצי והשאיר לו עוד חצי, ואני אמרתי לו שהוא עשה טעות, שהוא היה צריך להוריד את זה בביס. ואז הוא בא כאילו לחצי של הביס שנשאר לו האחרון, ואז הוא בא ופתאום הוא הגיד כל ההמבורגר, אחי. וזה היה אחד הדברים המצחיקים בעולם, חילמנו אותו וזה היה קורא מצחוק. זה היה גדול. זה היה ממש מצחיק. הייתי מראה לכם תמונה אם זה לא היה בתוך המצלמה שאני מצלם. נכון, אבל אתה לא יכול. וואי, זה היה כזה מצחיק.